בשביל זה את סוגרת את גנות? בשביל פנימייה של השירים? בקורבן זה אנחנו נשבעים שתמיד נשמור אחד על השני. ואף פעם לא ננטוש אחד את השני. אני אוהב אותה. הרבה הרבה זמן. הליבי. נלחמים על גנות. כשנלחמים על הבית, נלחמים עד הסוף. ומגלים את עצמם. אני יכול לזרוק לבוקים ולעזור לי להציל את גנות. מחדש. הליבי. ראשון עד רביעי, 2:30, בערוץ הילדים.